אני חושב שאם יש משהו שלמדנו במאבק הגדול על הדרת נשים לפני כשנה, זה שהקואליציה שהיו מי שחשבו שאפשר לעשות בין חרדים קיצוניים לפמיניסטיות בנושא של החפצת נשים היא קואליציה לא רלוונטית. הקנאים החרדים לא מעוניינים להיאבק בהחפצת נשים, הם מעוניינים להעלים אותן. כלומר, זה ברור לגמרי, הברית, הקואליציה כוללת מצד אחד ארגונים פמיניסטיים ומצד שני ארגוני חופש דת. זה ברור, לא מקרה שאת המאבקים הפמיניסטיים היום בישראל, הגורמים המובילים בהם הם נשים דתיות. הן אלה שמבינות שהאתגר האמיתי לשוויון האישה היום מגיע מכיוון הקנאות החרדית ולא מכיוונים אחרים. מה זה החפצת נשים למי שלא יודע? החפצת נשים זה אומר להשתמש בנשים כאובייקט בפרסומות, כלומר הן החרדים והן גורמים אחרים, פמיניסטים, מתנגדים לשימוש בגוף האישה כחפץ. אנחנו מנהלים פה את הוויכוח שלפני שנה וחצי. זה פשוט, אנחנו כאילו חזרנו במכונת הזמן. זה כאילו, אבל עדיין מעניין, אז בואו ננהל אותו. זה כאילו לא גילינו שיש גורמים בחברה הישראלית שהשאלה שלהם היא לא כמה נשים יהיו, אחוזים, יעבור חוק של העדפה או לא. כאילו לא גילינו שיש גורמים שהולכים ומתרבים. שהולכים להיות חלק גדול מאוד מהחברה הישראלית, שרוצים שאישה לא תלך ברחוב. בכלל. שרוצים רחובות לנשים, שרוצים להושיב אישה באחורי האוטובוס. להגיד שצריך לנהל את הקרבות האלה ביחד, בהחלט. זה פשוט הזוי. למה זה פשוט, כי זה שני קרבות שונים לגמרי. זה פשוט, יש מקום אחד שבו אתה נאבק על מעמד האישה, שזה מאבק לגיטימי וחשוב, וזה לא דומה בכלל למאבק שהחרדים שמו אותנו בו, שבו הם מחזירים את האישה לתחילת המאה הקודמת. וגורמים שלא מבינים שזה מה שקורה, פשוט מתעקשים להתעלם מהסכנה האמיתית, זה כאילו לומר, אני לא אשים לב שכולי מוקף בגורמים עוינים שמחזירים אותי לימי הביניים, אני אנסה להמשיך ולהתנהג, לעצום את העיניים, לשתות את האספרסו שלי, כאילו אני עדיין חי בחברה מערבית מתוקנת. לא, אנחנו לא. הוויכוחים שדובר עליהם פה הם מאבקים של אירופה. אנחנו חיים במזרח התיכון.